המשנה בפרקי אבות פרק רביעי, משנה י"ח, אומרת המשנה ככה, רבי שמעון בן אלעזר אומר, אל תרצה את חברך בשעת כעסו. מה הפירוש? ברגע שאתה רואה שהחבר שלך כועס, זה לא הזמן להרגיע אותו, להגיד לו גם זו לטובה, להגיד לו כל מיני סיבות להרגיע אותו. אל תעשה את זה. בפשטות הסיבה היא למה? מכיוון שברגע שבן אדם כועס ואתה בא להרגיע אותו אתה לא תצליח. מכיוון שהוא עכשיו במצב שהוא סגור בעצמו הוא לא שומע שום דבר מה שאתה אומר לו. הפוך הוא יכול לכעוס עליך יותר שאתה לא מבין שהוא צודק. זה כמו שעושים כששמים שמן על מחבט ושוכחים חס ושלום לכבות את האש ופתאום השמן מתחיל לבעור ואז ספונטני לוקחים מים ושופכים זה נהיה יותר חזק ממשיכה המשנה ואומרת ואל תשאל לו בשעת נדרו מה הפשט? יש הלכה בתורה שבן אדם עושה נדר נגיד שבן אדם רואה שאלכוהול זה לא טוב לו אז הוא עושה נדר האלכוהול הזה זה כמו חזיר ואז הוא אוסר את הדבר על, על עצמו וזה איסור, אז אסור לו לאכול את זה. לכן הרבה פעמים אנחנו אומרים בלי נדר, והרבה אנשים אומרים כל מה שאני אומר, כל החיים שלי זה בלי נדר. הוא מוסר מודעה מעכשיו ולהלאה. עכשיו, אם הוא עשה נדר, אפשר לבטל את הנדר. איך? לוקחים בית דין, והבית דין שואלים אותו כל מיני שאלות. בוא נגיד, המקרה שאמרנו, אם הוא עשה נדר, שהוא לא ישתה יותר אלכוהול ואומרים לו אם היית אז חושב ויודע שבזמן שתצטרך לח לחתן את הבן יחיד שלך ישבו כולם בסעודה וכולם יגידו לחיים ואתה פתאום לא תוכל להגיד לחיים אם זה היה בדעתך בשעת הנדר היית עושה? ואז הוא אומר לא לא לא, לא הייתי עושה אה אז בזה הם יכולים להתיר לו את הנדר כמו הסיפור המפורסם ש... רבי עקיבא שהיה רועה צאן אצל קלבא סבוע ואז הבת של קלבא סבוע רחל רצתה להתחתן איתו והוא כל כך כעס אבא שלה ואמר אם את מתחתנת איתו אני נודר שכל הנכסים שלי אסורים עלייך גם אחרי 120 שנה ומה שקרה אנחנו כולנו מכירים את סוף הסיפור שרבי עקיבא נהיה רבי עקיבא הגדול ואז הוא בא אליו ורצה להתיר את הנדר ואז אמרו לו חכמים אם היית יודע שאותו רבי עקיבא רואה את צאן הפשוט הזה שהוא שנא תלמידי חכמים היית יודע שהוא זה שיהיה כזה גדול בישראל וזה שמחזיר תורה לעם ישראל היית עושה נדר? הוא אמר לא אה, אז ככה יכלו להתיר את הנדר באה המשנה ואומרת את הדבר השלישי ואל בשעה שמתו מותר מוטל לפניך. שחס שלא מישהו מהמשפחה נפטר והבן אדם אבל. לפעמים אנשים, אישה, שהנפטר לפניו באים לנחם אותו. עכשיו הוא כבר לא סובל, עכשיו הוא במקום טוב, עכשיו הוא רואה נחת מהילדים שלו. אומרת המשנה, בזמן של בן אדם הוא אבל, יש כאב, אתה צריך להבין אותו. זה לא הזמן לנחם אותו. ממשיכה המשנה ואומרת עוד דבר ואל תשתדל לראותו בשעת כלכלתו זאת אומרת אם אתה רואה בן אדם שעשה חטא אתה לא צריך להשתדל לראות אותו למה? אם הוא יראה שאתה רואה אותו הוא ייפגע מאוד ויכול להיות שהצער הזה יוריד אותו לגמרי מהדרך הוא ייכנס לדיפרסיה גדולה הוא יחשוב כבר אין לי סיכוי אין לי שום אפשרות לצאת מזה אז זה המשנה אומרת לנו את השלושה הדברים האלה, את ה.. סליחה, את הארבעה הדברים האלה שבן אדם צריך להיות רגיש לדעת מתי לומר ואיפה לומר. אבל פה יש לנו כמה דברים שצריכים להבין. אבל בואו נראה את הדבר הראשון הפשוט. לכאורה זה כל כך פשוט שצריך לעשות את זה. מה המשנה מחדשת לנו בזה? אבל יש פה עוד דבר שצריך, ש, שצריכים להבין. לכאורה, משנה, משנה, אל תרצה אותו בשעת כעסו אף פעם. אבל בואו נגיד שיש לנו פה את הרב שלו, את הרבה שלו, אדם שהוא מאוד מעריך אותו, שיש לו השפעה עליו. ואותו בן אדם חושב לעצמו, לי הוא בוודאי יקשיב. לי הוא בוודאי ייתן מקום ואני אוכל להוריד לו את הכעס. האם אני יכול או לא? אז המשנה לכאורה לא אומרת כאן תנאים, לא אומרת אם בתנאי שהוא לא יאכל, או אם בתנאי וכולי, שאתה אומר לעולם לא, אל תרצה אותו. למה? היום נדבר על מידת יסוד, שזה הולכת להיות המידה הדומיננטית עכשיו. מה המקור של כל המידות האלה שאנחנו אומרים בתפילה? אז כל אחד אומר בתפילה לך השם, הגדולה שזה חסד, הגבורה, התפארת והנצח, ואיפה מידת היסוד כתובה? אז מה שכתוב, ככל בשמיים ובארץ. ההמשך של התפילה הזאת זה מידת יסוד. מה העניין ככל בשמיים וארץ זה קשור למידת יסוד? אז מה שכתוב, דאחיד שמאיה וארא. אומר התרגום מה זה ככל בשמיים וארץ, והזוהר מפרש את זה גם, שהוא עושה בבחינת כלל, הוא מאחד את זה. מה העניין הזה של יסוד שאני אומר שזה עניין של התקשרות? ומה זה קשור למילה יסוד? אז כולנו יודעים, כשעושים בית, דבר ראשון בונים יסודות. ומשקיעים בזה המון המון עבודה, המון המון זמן, ולכאורה הרי לא גרים שם, לא חיים שם, לא משתמשים עם זה. מה אני צריך את היסודות האלה? אבל כל בר דעת מבין שבכדי שהבית יעמוד חזק, שגם אם יהיה איזה זעזוע הוא לא ינזק, הוא שלא ייפול, אני צריך לחבר אותו לאדמה. אז אני עושה חור באדמה, מכניס שם את היסודות, שהם מתקשרים לבית, וזה היסוד, זה מחזיק את הבית. וזה מה שאנחנו אומרים, צדיק יסוד עולם. אחד הדברים הגדולים, המטרה של הצדיק, לקשר את עם ישראל לקדוש ברוך הוא. אז הוא מידת יסוד, הוא מידת ההתקשרות. זאת אומרת, התחינה של יסוד זה להתקשר עם השני, להתחבר איתו, לתת לו. ויש גם יסוד במשפיע וגם יסוד במקבל. גם המקבל, אותו התלמיד, אם הוא מתקשר לרב שלו, מתקשר למשפיע שלו, הוא מקבל את זה אחרת. זאת אומרת, הרבה פעמים אני יכול לשמוע דברים, אבל אם אני לא מתקשר עם הדבר, אם אני לא מתאחד עם הדבר, זה נכנס, כמו שאומרים, באוזן אחת ויוצא באוזן שנייה. לכן בעצם מידת היסוד היא המידה שאת כל המידות, את החסד, את הגבורה, את התפארת, את כל המידות, היא בעצם מורידה שהם יפעלו את הפעולה שלהם על ידי שאני מתקשר למידה הזאת, אני מתקשר לאותו תכונת נפש. אבל פה באה שאלה פשוטה מאוד. אם אני אומר שמידת היסוד זה מידת החסד, זה השפעה נתינה, אבל יש לנו כבר חסד. המידה הראשונה במידות זה חסד. ועוד שלה, למה החסד זה בצד ימין? ומידת היסוד היא באמצע, אנחנו יודעים שיש חסד בצד ימין, גבורה בצד שמאל, אחרי זה מידת התפארת באמצע, אחרי זה נצח ועוד בצד ימין ושמאל, ויסוד זה באותו קו של הדת ושל התפארת ואחרי זה יסוד. למה זה לא כמו חסד שזה בצד הימין, התקשרות לתת להעניק? אז בעצם מה ההבדל במידת יסוד למידת החסד? אבל כאן יש הבדל מאוד מאוד גדול. המידה של חסד זה שאני רואה שלבן אדם חסר לו משהו, אין לו משהו, אין לו אוכל, אין לו בגדים, אני נותן לו. אז בעצם אני נשאר אני, ואני ממלא את החיסרון שיש לשני. ברגע שעזרתי לו, אוקיי, עזרתי, אז אני עשיתי את מידת החסד שלי. ומידת החסד שלי פתאום רגועה, אם אני לא מרגיש, של מישהו חסר. מידת יסוד זה על דרך, שאנחנו יודעים את המידה הזאת, נושא בעול עם חברו. מה ההבדל בין חסד לנושא בעול עם חברו? בחסד אני אני והוא הוא, אני מרגיש מה שחסר לו ואני נותן לו. נושא בעול עם חברו זאת אומרת שאני נהיה הוא. את העול שלו, את הלחצים שלו, את האתגרים שלו, אני לוקח גם כן על עצמי. אנחנו בעצם נהיים אחד. בחסד אני לא נהיה אחד איתו, אני מרגיש את מה שחסר לו ואני עוזר לו. בנושא בעול עם החברו, זה שאני מתקשר עם השני. אני חי עם השני, ויכול להיות שאני לא עוזר לו מבחינה מעשית. אני אולי לא נותן לו חסד. אבל אני לוקח את העול שלו. אני מזדהה איתו, אני מרגיש אותו. ואני לוקח את כל המעמסה שיש על הכתפיים שלו. יש סיפור נפלא שמסביר את העניין. כשבלתניה, אדמור הזקן, שהבן שלו כבר הצעת, נהיה יותר גדול, הוא רצה לשלוח אותו למלמד, למישהו שיחנך אותו. אז מה אנחנו עושים? הולכים לבית ספר, הולכים לתלמוד תורה, הולכים למקום שרוצים לשלמד, ואני, ואני מכניס אותו. והאדמור הזקן עשה את זה אחרת. הוא קרא למלמד שלו, לאותו מורה שהוא רצה שהוא יהיה המחנך שלו. ואומר לו, תשמע, לי יש את העול שכתוב בתורה, ושיננתם לבונך. הקדוש ברוך הוא אומר שלאבא יש מצווה ללמד את הבן שלו תורה. זה המצווה שלי. לך יש עול, האחריות שלך להביא פרנסה הביתה. אני מחליף איתך, אני לוקח את העול של, שלך לפרנס את המשפחה, ואני רוצה שאתה תיקח את העול שלי של ושיננתם לבניך. מלטרבר רצה להגיד פה, זה לא סתם איזה וורט. הוא רצה שאתה תיקח את העול, נושא בעול, לא סתם כמו הרבה מורים נכנסים לכיתה ומלמדים ומחנכים, וזהו זה, אבל אין לו את העול הזה. אם הילד לא הקשיב, זה בעיה שלו. אם הילד, אוקיי, אני אעיר לו, אני אדבר איתו, אבל אני לא לוקח את העול. עול זאת אומרת שגם שאני עוזב את העבודה של החינוך, שאני עוזב את הבית ספר או את התלמוד תורה או מה שלא יהיה, יש לי במחשבה את העול שלי. העול שלי שהילד הזה יגדל. אז אומר לו האדמור הזקן, אני לא זורק עליך, אני לוקח את העול שלך גם כן. וזה בסוגריים מאוד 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 חשוב. כל אחד שיש לו ילדים, נכדים, נכדות, בבית ספר, באיזה מוסד חינוך. מאוד חשוב להיות בקשר עם המלמד, עם המחנך, לתת למחנך או למחנכת מחמאות. אם שמעתי איזו מילה שהבן שלי, הנכד שלי אמר בשם הרבה שלו, או המורה שלו, תלך להגיד וואו איזה דבר נפלא את את או שהוא אמר. להעביר את המסר שאנחנו איתו. ולכן הוא לא רצה סתם שהוא ילמד, שהוא ייקח את העול. וזה מה שאומרת לנו התורה, ושיננתם לבניך, אומרת הגמרא, אלו התלמידים. אז למה התורה צריכה להגיד ושיננתם לבניך אל התלמידים? יכולים להגיד מלכתחילה ושיננתם לתלמידיך. התורה רוצה להגיד לנו דבר מאוד מאוד חשוב. אתה צריך להרגיש שהתלמיד זה הבן שלך. כשאני מחנך את הבן שלי, צריך על כל פנים, אני מלמד אותו עם מידת היסוד, עם הקשר הפנימי שלי. אני לוקח את העול שאני רוצה שהילד שלי יהיה אחרת. שיננתם לבניך שאתה מלמד את התלמיד זה כמו בניך. וזה כמה שאנחנו יכולים, כל אחד ואחד מאיתנו, לקחת את העול של המלמד גם, לעזור לו להתמודד עם כל מיני דברים. ואם אני עוזר לו לא לקחת את העול שלו, הוא ייקח את העול שלי. וזה מה שאומר אדמור הזקן. יש סיפור נפלא, שאולי זה השורש של מה שבעל התניא אמר. פעם שאלו את האימא של בעל התניא, במה זכית לכאלה ילדים מיוחדים? כאלה ילדים עדינים, תלמידי חכמים, צדיקים גדולים, במה זכית? אז היא אומרת, אני, אני אגיד לכם סיפור. האבא של אדמו"ר הזקן, הוא היה בן אדם סוחר, ולפעמים הוא עזב את הבית בשביל עסקים. פעם אחת הוא בא בחזרה, וקנה לאשתו איזה מעיל יפה. ואז האימא של בעלתניה מספרת, אני רואה שהרבה של הבנים שלי, אני רואה אותו שהוא לא מרגיש טוב. אז אני שואלת אותו, מה קרה? למה אתה לא מרגיש טוב? אני רואה על הפנים שלך. הוא לא רצה להגיד, היא לחצה, לחצה, בסוף הוא אומר, אני אגיד לך את האמת. הבעל שלך קנה לך מיל יפה, ואני בא הביתה, ואשתי אומרת לי, למה אתה לא קונה לי כזה מיל? ואני מרגיש לא טוב שהיא מרגישה את החוסר הזה של המעיל, וזה לוחץ עליי, ואני לא מרגיש טוב. האימא של בעל התניה לא חשבה פעמיים. הלכה הביתה, לקחה את המעיל שבעלה הביאה, שהביא לה, הלכה ונתנה לו, ואמרה זה מעיל חדש, תגיד לאשתך שגם אתה קנית את כזה מעיל. אותו דבר. זה מידת יסוד. היא רצתה שהמלמד, הראש שלו, הלב שלו, יהיה בחינוך. וזה מידה נפלאה שכל אחד מאחד מאיתנו צריך לדעת ולהוריד את זה בעולם. שכל דבר שאני רוצה לעשות ולהצליח, אני צריך את מידת היסוד. ובואו נראה משה רבנו. הוא הגואל הראשון והוא יהיה, אם את השם, הגואל האחרון שלנו. למשה רבנו היה מידת היסוד בצורה נפלאה. ובואו נראה דבר ראשון. משה רבנו הרי התחנך בבית של פרעה, פרעה מחפש את משה בכל מצרים, והוא נמצא בבית שלו. באה התורה ואומרת, ויגדל משה. מה פירוש ויגדל? הוא נהיה יותר גדול. רש"י אומר, עמיד רש"י אומר לא. מה זה ויגדל? שפרעה מינה אותו על ביתו שיהיה אחראי. זאת אומרת שפרעה מצא במשה רבנו איזו גדלות של הנהגה וכולי וכולי. ואז מיד אומרת התורה שאם כל זה שפרעה שם אותו קבוע, כתוב מיד בתורה ויצא אל אחיו וירא בסבלותם. זה שהוא נהיה גדול, מה זה גרם לו? שהוא יצא אל אחיו והוא ראה בסבלותם. שואלים, שואלים כל המפרשים, מה זה בסבלותם? וירא את סבלותם. אומר רש"י, נתן עיניו וליבו להיות מצר עימהם, עליהם. זאת אומרת, הגדלות שלו היה בסבלותם, לא את סבלותם. הוא לקח את הסבלות שלהם עליו, נושא בעול עם חברו. ‫וזה הפירוש, מה זה נתן עיניו וליבו? לכן הוא צריך לצאת החוצה? כן, לפעמים אני יודע שהם סובלים, אני יודע שיש לו בעיות, אבל אני לא שם את העיניים ואת הלב שלי במציאות הזאת. הוא יצא מעצמו והיה מתבונן תמיד להיות נושא בעול איתם. זאת אומרת, להרגיש, להרגיש אותם. והוא חשב שעל ידי זה אני יותר יעזור להם, אני אמצא אולי דרכים איך לעזור להם. אבל העיקר זה לקחת את העול. ואומר המדרש דבר נפלא. אומר המדרש, כשהוא ראה שאין להם מנוחה, מכיוון שפרעה העביד אותם כל השבוע, בא משה רבינו והולך לפרעה ואומר לו, תראה, מי שיש לו עבדים, אבל הוא לא נותן להם מנוחה, הם לא עובדים מספיק טוב, אין להם כוחות. אתה צריך לתת להם מנוחה. שואל אותו פרעה, אוקיי, אז מה אני אעשה? הוא אומר לו, יום אחד בשבוע, איזה יום? יום שבת. זאת אומרת, הוא לקח את הראש של פרעה בשביל שעם ישראל ירגישו יותר טוב. ואז באה התורה ואומרת לנו שהוא יוצא החוצה ורואה איש מצרי מכה איש עברי. ואז הוא הביט לצדדים וראה שאין איש. מה זה אין איש? היו שם אנשים. הרי דתם ואבירם אחרי זה הלשינו על משה. אלא מה? אין איש, אף אחד, לא נושא בול עם חברו. מרביצים ליהודי ואנשים מסביבו הם, הם כל כך אדישים מההצהרות שלהם. וזה מה שהכי כאב למשה רבנו. איפה זה? אז מה הוא עשה? הלך והרג את המצרים. עכשיו בואו נראה רגע. הרי אותו משה רבנו היה אצל פרעה מאוד חשוב, הוא עזר לעם ישראל. הוא עזר למיליונים אנשים שלא יעבדו בשבת. משה רבינו ידע שיכול להיות שישמע את זה פרעה. ואם הוא ישמע פרעה, אני לא אצליח לעזור להמון יהודים. אז איך משה רבינו לקח על עצמו להרוג את המצרי, שזה דבר טוב מאוד, חשוב, אבל מצד שני, אני מפסיד השפעה על המון אנשים. אז אם יש לי, נגיד, אפשרות לעשות חסד עם בן אדם אחד, אבל בזה חס שלום אני יכול להפסיד, לעשות חסד למיליון עם אנשים, צריכים לחשוב פעמיים מה כדאי. משה רבינו לא חשב, רגע, למה לא? זה לא היה אצלו השאלה החסד הזה יותר, או החסד הזה יותר. הוא נושא בעול עם חברו, הוא מרגיש את הכאב של אותו יהודי שהמצרים מכה אותו. הוא מרגיש שהוא מכ... הוא מכה אותו, את עצמו. אם הוא מכה אותי, ברור שאני הורג אותו בחזרה. זה הדבר הנפלא של נושא בו חלוניים. אני, כשהייתי בחור צעיר, למדתי בישיבת כל תורה בבית וגן. ובבית וגן היה אחד שנקרא הטולנר רווה. הוא היה בן אדם מיוחד מאוד. היה לו בית כנסת, לא היו הרבה אנשים, אבל היה אדם מאוד מיוחד. פעם אחת באחד מהמוסדות שהיה בעיר, היה איזה בחור שעשה לא מה שצריך, והרב שלה, של אותו ישיבה החליט שהוא מוציא אותו מהישיבה. הבחור בא הביתה, לא מספר לאבא לא מספר לאמא, בלחץ. ‫מאוחר בלילה, באיזה סביבות, אחד בלילה, הוא לא יכול כבר להחזיק את זה בבטן, ‫מחר הוא לא הולך לישיבה. אז הוא אומר להורים, הישיבה זרקה אותי, אני לא חוזר מחר לישיבה. תוריד מה קרה, שאלו פה ושם. ואז האבא שלו החליט, בוא נלך לטולנר רבה. הבחור אומר, מה, כל כך מאוחר בלילה? אומר, הטולנר רבה כנראה עוד לא יושן. אוקיי, הלכו אל הטולנר רבה, זה היה כבר מאוחר בלילה. והטולנר רבה שומע את כל הסיפור, שואל אותו מי היה הרב, אז הוא אומר לו, אומר לו, בוא הולכים לרב. אז, אז הבחור אומר, <laughs> עכשיו כבר הוא כנראה יושב, זה הולכים לרב. הולכים לרב. הוא מצלצל בפעמון פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, ועד שהרב יצא מהמיטה, פותח את הדלת. כן, מי זה? עטולנר עבר. אה, הוא רואה, או. הוא הכניס אותו. הוא נכנס הביתה, אז הרב הזה עוד עם הפיג'מה. והרב הזה אומר לטולרי, סליחה שאני לא התלבשתי, פשוט זה אמצע לילה, אני הייתי במיטה ולא הספקתי, אין בעיה, אין בעיה בעושר. אומר לטולרי ככה, אני שמעתי שאתם זרקתם את הבחור הזה מהישיבה. אולי אתם צודקים, אולי אתם לא צודקים, אני לא נכנס לזה בכלל. השאלה שלי, אם זרקת את הבחור הזה מהישיבה, איך אתה מסוגל ללכת לשם? איך אתה מסוגל ללכת ביישוב הדעת, להלביש פיג'ארמה וללכת לישון. הוצאת את הבחור, אתה צריך לשבת לחשוב, מה אני עושה איתו מחר, איך אני משפיע עליו בצד הזה, בצד הזה, וכל מיני דרכים. נושא בעולים חברו, נושא בעולים חברו זה לא שאני עושה הכל, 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 מה שהוא רוצה, אני עושה הכל, הכל, מה שהוא צריך. זה נקרא נושא בעולים חברו. וזה בעצם, בואו נראה מה שמשה רבנו עשה בכל ההיסטוריה שלו. כל פעם כשעם ישראל עושים איזה דברים שליליים, הוא בא ולוחם, מכיני לה מספרך, מה מכיני לה מספרך? אומר משה רבנו, אני איתם. אחד המדרשים הנפלאים למה משה רבנו שבר את הלוחות, אחרי שבני ישראל עשו את החטא העגל, ומשה רבינו רצה, שהשם יסלח להם, משה רבינו רצה להיות איתם. הלך ושבר את הלוחות שעל פי ההלכה לכאורה זה אסור לעשות את זה. זה לוחות של הקדוש ברוך הוא. אבל הוא רצה לעשות את החטא להיות איתם ביחד. זה נושא בורל עם חווהו במדרגה כזאת נפלאה. מה לנו עוד יותר, שאחרי שפרעה שומע מה שמשה עשה, הוא רצה להרוג אותו. משה ברח. ברח ליתרו, וגם שם הוא רואה את הבנות שהרועים לא מתייחסים אליו יפה, הוא שוב פעם מתערב ועוזר להם. ואז כתוב שהוא היה רואה את צאן יתרו במדבר. אומר המדרש פעם ברח ממנו גדי ורץ אחריו, עד שהוא בא למקום שהיה שם בריכה של מים. אז בפשטות כולנו מכירים את המדרש, אז מה זה היה? הוא ברח אחריו, תפס אותו, החזיר אותו בחזרה. אבל כשמסתכלים במדרש ומתבוננים קצת, זה לא פשוט בכלל. מה עושה רועה צאן שגדי בורח? או שאם המקל הוא מחזיר אותו, או שהוא רץ אחריו. אבל מה? משה רבינו רץ אחריו משהו אחר לגמרי. ואיך שכתוב, הוא רואה שהגדי הזה עומד לשתות. כשמשה בא אליו, אומר לו, אני לא הייתי יודע שרץ היית מפני צמא, עייף אתה, הרכיבו על כתפו והיה מהלך. תראו איזה עומק יש פה. משה רבינו רץ אחריו, למה? הוא רצה לראות למה הוא בורח מהעדר. מה חסר לו? מה אני לא מרגיש חסר לו? ופתאום הוא רואה שהוא מגיע למים והוא שותה. משה רבינו לוקח את האשמה עליו. אני לא הייתי יודע שרץ אתה מפני שהיית צמא. אני, אני הייתי צריך להרגיש את זה. זה נקרא נושא בעול עם חברו אפילו של בעל חי שאתה אחראי עליו. ומה עושה משה רבינו? אתה עייף, וזה בעצם בגללי, הרכיבו על כתפו והיה מלך, יכול ללכת עוד, אבל הוא הרגיש שאתה עייף בגללי, שאני לא הרגשתי. אומר הקדוש ברוך הוא, יש לך רחמים לנהוג צונו של בשר ודם. אתה לוקח אחריות על הצון של יתרו, חייך אתה תראה צוני ישראל. ומשה היה רואה. זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, זה מנהיג ישראל. הוא לא למעלה, הוא לא רק אומר לאנשים מה לעשות, נושא בעול עם חברו. וזה העוצמה הגדולה של משה רבינו, מדת יסוד. ואני אספר לכם עוד סיפור מעניין. בזמן השואה היה קבוצה של בנות של בית יעקב, שהעבידו אותם בבית חרושת, שעשו שם תפירה של כל מיני בגדים. והייתה שם אישה נאצית, צימח שימע וזכרה, שהעבידה אותם בפרק. והיה להם כאלה מכונות תפירה עם בדים והם עשו תפירות. בת אחת באמצע העבודה פתאום התעלפה. והמכונה סוחבת את הבד ותופרת, אבל זה סתם לאיבוד כיוון שהיא לא מכוונת את הבד. והיא פשוט בשוק היא נפלה. ואז הנאצית הזאת בצד רואה נותנת לה מכות מוות. את מאבדת את הבד. וכל הבנות של בית יקום מסתכלות, ו... תפסיקו להסתכל, אתם צריכים להמשיך לעבוד. נתנו לה מכות מוות עד חמש שנגמרה עבודה, ואז, רק אז, באו כולם, לקחו אותה לצריף, והרגישו שזה כבר ממש השעות האחרונות שלה. אותו יום היה מתנה מיוחדת, קיבלו מרק. מרק מקליפות של תפוחי אדמה. אז כל הבנות הלכו, לקחו איזה כלי, ולקחו, ולקחו את המרק ובאו, אבל היא שכבה שמה. והיא מריחה את המרק שהבנות עמדים מסביבה, והיא אומרת בקול לא קול, מרק, מרק. בקול לא קול. ואז הבנות מתחילות לדבר ביניהם לבין עצמם, כן לתת, לא לתת, ואומרים, תראה, היא זה כבר הסוף שלה. אנחנו רואים שזה ממש... אם עם... אצלנו המרק זה לא מרק, זה לא לוקסוס, זה חיים, זה חיים, המרק הזה זה חיים אצלנו. פעם מקבלים את זה. אז היא בין חוב וחוב הולכת, אז למה אנחנו צריכים לתת את זה? ואז בת אחת אומרת, אתן צודקות מאה אחוז. המרק הזה בדרך הטבע לא יעזור לה שהיא תוכל להמשיך לחיות. אבל אנחנו צריכים לתת לה את המרק בשביל שאנחנו נמשיך לחיות. מה הפשט? היא אומרת, איך אנחנו, בנות של בית יעקב, שהיינו כל כך קשורות, וכל אחד נסע בעול עם חברו, איך אנחנו, אחרי שנצא מפה נחשוב לעצמנו, הבת ששוכבת על הרצפה, שזה השעות האחרונות, מבקשת משהו, ואנחנו נותנים. איך, איך, איך נוכל לראות את זה? והיא דיברה ודיברה וכולם ספונטני, כולם נותנים לה את המרק. המרק נשפך, ירד על הרצפה, אולי כמה טיפות נכנסו לה, והבת הזאת נפטרה. אבל אותו בת שעברה את זה, שהייתה בתוך הקבוצה, סיפרה, המרק הזה לא הלך לאיבוד. המרק הזה השאיר אותנו בחיים. המרק הזה נתן לנו את הלגלות את הצלם אלוקים שלנו. את מי שאנחנו באמת. את האחדות הנפלאה שיש בינינו לעם ישראל. את הדבר הנפלא, את הקשר הפנימי. וזה מה שהמשנה אומרת. המשנה לא אומרת אל תרצה את חברך דווקא בגלל שלא תצליח. גם אם תצליח. אבל אם אתה רואה שהשני כועס, ואתה מתחיל לרצות אותו, סימן שאתה לא נושא בעולם חלום. אתה לא מתקשר איתו. אתה לא מרגיש אותו. אתה לא מרגיש את, את הצער, את הכאב שלו. הפוך, אם אתה תתחיל לרצות, זה יעשה בינך לבינו איזה קיר, איזה מחיצה, הוא יראה איך שהוא לא מבין אותי. הוא מדבר כביכול שאם היה קורה לו לא את זה, הוא לא היה עושה ככה, הוא גם היה עושה ככה, הוא לא היה אפילו יותר ממנו. המשטרה כאן רוצה להגיד, יש כעס, תהיה איתו בכעס. תחיה, תהיה נושא בעול עם חברו. אותו דבר עם חס ושלום, חס ושלום. חס ושלום מישהו מהמשפחה נפטר. יש דין בתורה שצריך להתאבל. אדם צריך להוציא את הצער שלו. לא אומרים כל מה שעשה הקדוש ברוך הוא זה לברכה ולטובה, אל תבכה, אל תצטער. הפוך, לכאורה אם אתה מצטער חס שלום, אתה חושש מה הקדוש ברוך הוא עשה... הקדוש ברוך הוא ברור שהוא עשה הכל לטובה, הכל מאה אחוז. אבל, השם רוצה שאת הרגש הטבעי שלך, את הצער, את הכאב, השם רוצה שתוציא אותו. השם אומר, תהיו לי אנשי קודש. תהיו אנשים, תהיו מענצ' ואנשים האלה שתכניס בהם קדושה עד כדי כך שגם לכהן שעל פי ההלכה אסור לו להיטמע, אסור להיטמע לכהן אבל כשמישהו מהמשפחה הקרובה שלא נפטר מותר לו להיטמע, למה? זה הקדוש ברוך הוא רוצה זה הנקודה שהקדוש ברוך הוא רוצה וככה כל הרשימה של הדברים האלה, המשנה רוצה להדגיש לנו תהיה נושא בעולם חברו, תרגיש את השני. גם אם לך אתה חושב שאתה לא היית עושה, אבל עכשיו תרגיש את השני. ולכן אם אתה רואה גם בן אדם שעושה חלילה איזה חטא, אתה לא צריך להשתדל שהוא יראה שאתה רואה אותו. למה? דבר ראשון הוא ייכנס למרירות ולעצבות, הוא ייכנס אולי לייאוש שאין לו סיכוי לחזור בתשובה, הוא יחשוב אם כבר כולם מסתכלים עליי בצורה עקומה, מה זה יעזור, אני כבר אבוד. והוא יסתכל, הוא לא ירגיש שיש לך קשר איתו. לכן תראו דבר נפלא, שהקדוש ברוך הוא, שהוא בא לאדם הראשון אחרי שהוא אכל מעץ הדעת, השם לא אומר לו, ראיתי אותך אוכל מעץ הדעת. אייכה, אייכה. לתת באיזושהי, באיזושהי נקודה, הרגשה, אה, אולי, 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 השם הסתיר פניו ולא ראה. כשקין הורג את הבל, הקדוש ברוך הוא בא ואומר לו, איי אחיך. מה זאת אומרת איי? השם ראה שהוא הרג אותו. אבל השם תמיד נותן את ההרגשה לשני, לא. אתה, אני יכול, להרגיש את הכאב שלך, וכמו שאני לא ראיתי. שנזכה כולנו שיהיה לנו את העוצמה הנפלאה להיות נושא בעול עם חברו, שזה עמידת היסוד הנפלאה, וזה יפתח לנו עולמות חדשים.